אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי לגבי איך ללכת עם האמת עד הסוף, ובכלל איך ללכת עם דברים עד הסוף. מה זאת אומרת? יותר מפעם אחת הסברתי שהאושר והשלמות נמצאים בקצוות. מה זאת אומרת השלמות נמצאת בקצוות? כעיקרון יש לנו לדוגמה כמו כוס מים, והשלמות נמצאת בקצה. זאת אומרת, או שהכוס מלאה בשלמות או שהכוס ריקה בשלמות, אבל השלמות נמצאת בקצוות. אלא אם כן אנחנו נגדיר לדוגמה שהכוס היא חצי מלאה חצי ריקה, ונגדיר שזה השלמות. אבל בעיקרון שלמות פירושו בקצה, ותמיד בקצה זה טוב. אם אתה ממש רוצה להיות מאושר, יהיה לך טוב. אם אתה ממש לא רוצה להיות מאושר, דיינו, ויתרת לגמרי על הרצון להיות מאושר, גם כן יהיה לך טוב. אם אתה ממש מבין את המציאות, יהיה לך טוב. אם אתה לא, ממש לא מבין את המציאות, גם יהיה לך טוב. הצרה מתחילה שזה מתערבב. ובעצם בן אדם צריך ללכת בכל דבר עד הקצה. והשאלה נשאלת זה בעצם איך בן אדם יכול ללכת עד הקצה. מה בעצם מהות השאלה? השאלה היא זה כאילו, מאחר שהקצה כל כך רחוק, אז איך אפשר להתקרב אליו? הרי הקצה נמצא מאוד רחוק. כי ברגע שאדם מתחיל לחפש ומתחיל להבין רגע אחד, כדי שאני אלך עד הקצה עד הסוף עם המטרות שלי, עם הדברים שלי, הרי הקצה הזה מאוד רחוק, אז איך אני יכול להגיע אליו? והתשובה לשאלה הזאת, יש פה כמה עניינים. העניין הראשון הוא זה שבן אדם צריך לדעת שכל זמן שהוא לא הגיע לקצה, הוא עדיין לא יכול לדעת עד כמה הוא רחוק מהקצה. כי הרבה פעמים יש מצבים שהאדם ממש רחוק מהקצה, ובגלל הדמיונות שלו נדמה לו שהוא קרוב. כי יש אנשים שהם מתאמצים, ומרוב מאמץ נדמה להם שבגלל שהם כל כך התאמצו, אז כנראה שהם ממש קרובים. וזה לא נכון, יכול להיות שבן אדם ממש רחוק, רק נדמה לו שהוא קרוב. ומצד שני גם יש להפך, יש בן אדם שהוא התאמץ או לא התאמץ, ובצורה כזו או אחרת הוא כבר מאוד התקרב לסוף, ונדמה לו שהוא רחוק מהסוף, שהוא רחוק מהקצה. ואף על פי כן, בפועל הוא מאוד קרוב לקצה ולשלמות. והרעיון הוא שעד שבן אדם לא מגיע לסוף, הוא עדיין לא יודע עד כמה הוא קרוב או רחוק מהסוף. ומה שאני בעצם בא לומר לאדם, זה האדם בעצם שאל את השאלה, שאל, אני מאוד רחוק מהקצה, אז איך אני יכול להתקרב אליו? והתשובה היא שכל זמן שלא הגעת לקצה, אתה אפילו לא יכול לדעת אם אתה רחוק או קרוב, כי יש מצבים שאתה מאוד קרוב, ורק נדמה לך שאתה רחוק. זה דבר ראשון. זאת אומרת, דבר ראשון, תזכור שלמרות שנדמה לך שאתה רחוק, ולמרות שנדמה לך שהקצה מאוד רחוק, יכול להיות שאתה בכלל מאוד קרוב. לא בטוח שאתה מאוד קרוב, אבל יכול להיות שאתה מאוד קרוב. זה תשובה א'. הדבר השני שצריך להבין, שמצד האמת האדם תמיד מאוד קרוב ומאוד רחוק מהקצה. גם מאוד קרוב וגם מאוד רחוק. מה זאת אומרת? הקצה הוא הקצה של ההבנה. אם אנחנו נסתכל בחיים שלנו, יש גם ידע וגם הבנה. מה זאת אומרת ידע? יש כמות אינסופית של דברים שהאדם יכול לדעת. בעולם שלנו, אם אנחנו נבדוק, אנחנו נראה שכמות הדברים שאותם יכול האדם לדעת היא אינסופית. יש אינסוף דברים שאפשר לדעת, ידיעות. יחד עם זאת, כמות ההבנה היא סופית. זאת אומרת, אם האדם ייקח נושא כלשהו וינסה להבין אותו, בסופו של דבר יש סוף כלשהו להבנה. כי ההבנה היא לעומק, ובעומק בסוף מגיעים לסוף כלשהו. גם אם זה לא סוף מוחלט, אבל לפחות זה הסוף שהשכל יכול להבין אותו. זאת אומרת, מבחינת כמות ידיעות, עכשיו, כמות הידיעות היא אינסופית. האדם יכול לדעת אינסוף דברים. הוא לא מוגבל בכמה דברים הוא יכול לדעת. כמו מחשב, אתה יכול להכניס אליו עוד מידע ועוד מידע ועוד מידע ועוד מידע ועוד מידע. העניין הוא שביכולת העמקה, האדם יש סוף לכמה הוא יכול להעמיק. לדוגמה, נגיד לדוגמה, ניקח את השאלה שאני תמיד אומר שבן אדם צריך לנסות להבין למה אני רוצה את הרצון שלי. בן אדם צריך לשאול את עצמו מה הסיבה שבגללה אני רוצה את הרצונות שלי. עכשיו, השאלה הזאת לדוגמה היא שאלה סופית. זאת אומרת, האדם יכול לשבת עם עצמו ולנסות להבין, למרות שזה יהיה לו מאוד קשה, אבל הוא יכול לנסות להבין עד שהוא בסוף יגיע ללימיט, לגבול של מה שהוא יכול, להבין על הסיבה שבגללה הוא רוצה את הרצונות שלו. מה אני בעצם בא לומר? אני בא לומר שיש פה שתי פרספקטיבות. מצד אחד, האדם רחוק אין סוף מהשלמות. למה? כי יש אין סוף דברים שאתה צריך לדעת אותם כדי שיהיה לך שלמות ההבנה. אבל שלמות הידיעה, נגיד שלמות הידיעות. אבל יחד עם זאת, העניין בחיים זה לא להתפזר, העניין בחיים זה להתמקד.
מה זאת אומרת אין לנו בחיים זה להתמקד? זאת אומרת שמי שרוצה ללכת עד הסוף הוא לא צריך להתפזר על הרבה נושאים. כל מה שהוא צריך לעשות זה לקחת נושא אחד וללכת איתו עד הסוף. כי אם בן אדם לדוגמה הוא מבין שהוא צריך ללכת עד הסוף, אז הוא אומר רגע, אז מה עכשיו בכל התחומים אני אהיה מושלם? יש אין סוף תחומים, איך אני יכול להיות מושלם בכל התחומים? ומה שאני בעצם בא לומר שאתה לא צריך להיות מושלם בכל התחומים. מספיק שתיקח פעולה אחת שלך ותעשה אותה באופן מושלם, זה עצמו הביא אותך לשלמות, זה עצמו נקרא ללכת עד הסוף. זאת אומרת, בעולם שלנו בן אדם עושה הרבה פעולות, יש מרחב אינסופי של דברים חיצוניים, של דברים נפרדים אחד מהשני. וברמה החיצונית באמת יש אינסוף דברים, ובמילא האדם לעולם גם לא יכול להגיע לסוף כי יש אינסוף דברים. אבל ברמה הפנימית יש סוף. זאת אומרת, כי המהות של האושר היא מגיעה כאשר האדם אמיתי עם עצמו, ומה שהאדם צריך לעשות זה להיות אמיתי עם עצמו מספיק אפילו בדבר אחד בחיים שלו. זאת אומרת, אם האדם יגיע בחיים שלו לאמת מוחלטת אפילו בדבר אחד, דהיינו הוא ייקח נושא אחד כלשהו בעולם ויחקור אותו ויחקור אותו ויחקור אותו עד שהוא יבין אותו בשלמות מוחלטת, באופן מוחלט שאין אפשרות להבין אותו יותר טוב, שאין אפשרות לחשוב את ההפך שלו וכו' וכו', זה עצמו יביא את האדם אל השלמות. והדבר הזה הוא הרבה יותר קצר. זאת אומרת, בוא נחדד, השאלה המקורית הייתה איך אפשר להגיע עד הסוף, הרי הסוף מאוד רחוק. והתשובה לשאלה היא שנכון, כשמסתכלים כלפי חוץ אז הסוף הוא מאוד רחוק, אבל אם מסתכלים לפנימיות, כל מה שאדם צריך לעשות זה לקחת דבר אחד שהוא בוחר להתמקד בו ובו להתמקד עד הסוף, אפילו דבר אחד. ואם בן אדם מרגיש שהוא מתפזר והסוף מתחיל להיות רחוק, פשוט שיתקח, תמיד שיצמצם את עצמו לפעולה אחת, לרגש אחד, למחשבה אחת, להבנה אחת, לדבר אחד, פשוט שיתמקד בו ושילך איתו עד הסוף, ולא כל פעם לקפוץ מנושא לנושא. כי יש אנשים שמתחילים לחקור איזה נושא ואז הם עוברים לנושא אחר, עוברים לנושא אחר, עוברים לנושא אחר. בן אדם צריך לקחת איזה נושא אחד ולחקור אותו עד הסוף, עד הסוף. כמו לדוגמה, השאלה, נגיד, מה תכלית החיים שלי? בן אדם שואל את עצמו, מה התכלית של החיים? או לדוגמה, השאלה, למה אני רוצה את הרצונות שלי? שאלה בסיסית, למה אני רוצה? אני עושה פעולות, למה אני רוצה אותם? למה אני בכלל רוצה להרגיש טוב? למה אני בכלל רוצה להיות מאושר? מה הסיבה שבגללה בכלל יש לי רצון? לדוגמה, שאלה אחת, אבל עד הסוף להבין אותה, עד שיצא עשן לבן מהאוזניים, ועד שהחדר יהיה נקי מהעשן הזה אחר כך. זאת אומרת בעצם שהתשובה לשאלה, מה לעשות, איך ללכת עד הסוף, הרי הסוף מאוד רחוק, התשובה היא הסוף אכן מאוד רחוק אם אתה מתפזר, אבל אם אתה מתמקד אז הסוף מאוד קרוב, הסוף אפילו נמצא פה ועכשיו. זה תשובה נוספת. עכשיו, תשובה נוספת לעניין הזה היא שכאשר הסוף רחוק אז מתחילים לצעוד אליו. זאת אומרת, כפי שאמר מי שאמר, אי אפשר ללכת מסע של 1,000 קילומטר בלי להתחיל בצעד הראשון. מה שאני בעצם בא לומר, שמי שרוצה להגיע עד הסוף אל השלמות, כל מה שהוא צריך לעשות זה לעשות תמיד באופן יחסי. מה אני, בן אדם צריך לשאול את עצמו, מה אני יכול לעשות יותר טוב כרגע? זה שיש אין סוף להתקדם זה נכון, זה לא בעיה שלי, זה יסתדר מעצמו. כרגע בן אדם צריך להגיד לעצמו, איך אני ברגע הזה יכול לעשות משהו יותר טוב. תמיד בן אדם צריך ללכת באופן יחסי, מה אני יכול באופן יחסי לעשות יותר טוב, איך אני באופן יחסי יכול לעשות דבר בצורה יותר מושלמת, איך אני, ובעיקר איך אני יכול להיות יותר אמיתי עם עצמי, זה הכי חשוב, איך אני יכול להיות יותר כנה עם עצמי, לא לשקר את עצמי, לא, שבן אדם לא לשקר את עצמו. ועל ידי שהאדם תמיד מתקדם כמה שהוא יכול, אז בעצם הדבר הזה פתאום מראה לבן אדם עד כמה הוא באמת יכול להתקדם, ואז האדם מגיע עד הסוף הטוב, ואז מגיע לשלמות האמיתית. ושיהיה לכולם המשך יום של שלמות אמיתית באופן מוחלט עד הסוף. תודה.